כמו בני שבט התוארג, גם לתוארג של פולקסווגן יש יכולת שטח לא מבוטלת. הנאה כפולה קבועה, דיפרנציאלים ננעלים, מתלי אוויר שעליהם הוא עולה ומרים את מרווח הגחון שלו כמו גמל. יש לו גם ניסיון בפריז דקר. טוב, נו, לא לזה ספציפית. אין שום קשר בין מה שנמכר בארץ למה שמתחרה בפריז דקר. אה. תוכנן עם השוק האמריקאי בין הכוונות. הוא גם מרגיש כזה גדול וחזק. ההגה מרגיש אמריקאי לגמרי, בלי שום משקל, בלי שום תחושה, ועם קוטר גדול. מבפנים הכל טוב, תודה. דיפוני אור, עץ, אלומיניום מוברש, תענוג. אבל כל העושר האבזורי הזה גם קצת מעיק ומציק. תסתכלו. מה יקרה אם אני רוצה להחליף פה תחנת רדיו באמצע נסיעה? אלוהים אדירים. מעבר לזה, הנסיעה בתוארג על הכביש מעט קשיחה. הוא לא מצליח לייצר רייד מעודן כמו המתחרים מלנד רובר, הדיסקאברי 3. אבל מעבר לזה, סך הכל מרגיש איכותי מאוד, מרגיש מוצר שלם, מרגיש מוצר טוב. אפילו עם המנוע הכי חלש בהיצע, מושך בהחלטיות, מספק ביצועים טובים, לגמרי עושה את העבודה. בניגוד לתוארג הזה, אין שום בעיה עם הסביבה האורבנית. בייחוד אחרי שהתרגלנו לצריכת הדלק ולגודל. אתה מדלג מעל מדרכה, קופץ מעלי תנועה, עוצר מלא פסון מול החנייה של לואי ויטון. וזה בדיוק הסיפור של האוטו הזה. הוא בהחלט חביב נשות צפון תל אביב. ובתור אחד כזה, הוא נמכר בכמויות מכובדות, יותר מפי שתיים מהמתחרה הכי צמוד לו בקטגוריה. מכובד. ביי מותק, אני כבר חוזר.